מלמעלה או מלמעלה. או שהוא התחיל להתחבר אליי פה, וינסה לדחוף את הברך שלי גבוה ולהחליק אותה ולעבור אותה. או שהוא יקיף את הרגל, או שהוא יעשה את הלייס. זה אופציה מאוד טובה, אני חושב שהוא מיוחד בגין. כאן כבר קצת איחרתי. נתתי לו להישחרר, אבל אני חושב שברגע, יש שני טריגרים שאומרים שאני בבעיה. אם נתתי לו להישחרר, אני לא יודע מה. אם אני פה ולא נותן לו לצדור ולצדור ולשחרר, אין לו קשה. עכשיו אין לי בעיה להתקיף את היד הזאת. אם הוא כבר נשכר, עכשיו תחפש את היד הזאת, יהיה לי קשה. אז הבעיה הראשונה, זה לא רק למשוך, זה גם לדחוף. אני צריך את זה כבייס טוב. עכשיו כשהוא מתחיל להישחרר, אני רוצה לדחוף, אני אתחיל לתקן את הגב שלי. כן, להתהפך אם צריך, כותב. אז אל תתנו לו לקרוס עליכם. עכשיו הוא הכניס את הלייס, זה ההתחלה של בעיה. אז אני תופס, אני אחליף, אני אקח את הלפל, כמעט תמיד כדי שלא תקבל את הקרוס פייס, עכשיו אני אחליף ידיים. אחד, שתיים, והברך עולה, התחלתי לייצר נישית. אני ממש רוצה 90, מעלות 90 מעלות. אל תתנו לו לעשות את זה. אני דוחף, אם אתם צריכים, תיכנסו מתחת. זה, שלא יגיע אליכם. מגניב. מפה, הוא עדיין מחזיק את הנכנס, הולך לברות עם הרגל גבוה. בואו. ולהיכנס לנו. בסדר? ומפה אני צריך לשחק, אבל בתור התחלה להגיד. יש לי זי? חסיבור הזה? מה? כל זה עבור. דוחף אותו, הוא עשה את הלייס. אז בתור התחלה ישר תיקחו את היד הזאת, תמשיכו את היחד, תקשו עליו, הברך שמתחילה לעלות, ואני מחליף ידיים. אחד, שתיים. אם אתם צריכים, תזיזו את האגן שלכם לעברו. זה קצת יפתח אותו וקצת יעלו את הבטן. עכשיו אני מושך את היד אליי ובועט חזק עם הרגל למעלה. בום. זה פתח. משחרר, מכניס את האנדרהוק, חוזר פנימה. בסדר? אם הוא ייתן לי להחזיר אותו מספיק חזק, זה כבר באסה. כבר לקחתי את המשקל שלו. אז... כן, הוא ירצה להתחיל להוריד משקל, יהיה לי די נוח להתקיף מכאן. בואו. די שלי עכשיו. יש לי פה קשירה מאוד חזקה. שאלות. רוצה לשאול אותם? כן. זה. יד אוכלת. נכנס פנימה. קודם כל תתפסו, תנסו לנתק. אם אני אצליח עכשיו לפתוח את זה הכי טוב. מחזיק חזק, מתחיל לחשוב על המעבר שלנו. אחד, שתיים, דוחס את הברך שלי לכיוון הכתף. מרחיק אותו ממני. הגל מתקרב אליו קצת. בועט למעלה. הופ, זורק, מכניס אנדרהוק. אני משכיב אותו חזק. אני מנסה להפוך אותו. כן, הוריד הגל חזק, פותח לפל, קושר עמוק. בום. עכשיו אנדרהוק זה נורא חזק. כן, זה גם יעזור לי לפסים אחר כך. עכשיו, אני מזיז הגל על הכתף. שאלות. אני מנסה להפוך לכיוון הגב שלך או לכיוון ה... בירידה? כן, שאלה. כאילו לדקים שלך. תשמעו שאני עושה את זה. חייב לו, אם ניתן לי להעלות את המשקל, או שהוא יוותר על הוויזארד ואני אוכל ללכת לגב, או שזה יעזור לי חייב לרדת למטה. אחת.